היום, מה התאריך? 7 לינואר 2014, ולתדהמתנו, בונים פה שובר גלים חדש, קטנצ'יק, בחוף הסלע, בבת ים. הנה הוא לוקח אבן אשכרה. בואו נעקוב אחרי האבן הזאת. הוא כותב לי מה? הוא בהלם. למה השובר גלים הזה? מישהו יודע? מה? שובר גלים פה. לא, זה לעצור את הזרמים ואת היציאה של החול, הרי וחול יוצא מהשובר. אוקיי. אז על מנת, תראה, החוף הפך להיות צר. מפה יש זרם. כן. אנחנו רוצים למנוע את הבריחה של החול אז כאילו הסלעים האלה יעצרו את החול מלברוח. תודה. אמורים לה, אני מקווה. הנה, הוא אשכרה סוחב את האבן. כמה אבנים כבר עד עכשיו? הוא שם את זה מעניין איפה. חשבתי שזה שובר גלים ככה לעשות פה עוד איזה ברכונת קטנטונת. הוא מחזק את זה, את חבל שאין זום אין במצלמות הפרימיטיביות האלה של האייפונים לעזאזל איתם. אבל אם אני אדייק, חבל שאין לי מספיק כסף לקנות את האלה שיש להם. כי נראה לי כבר יש. טוב, זה מספיק.